ברוך, אנחנו עם עוד עדכון שלך על מה שקורה. כן, בתקיפות האחרונות, עוד לפני בעלבק, ארבעה אנשי דת מהממסד החיזבאללהי, כפי הנראה נהרגים, אחד מהם חבר המועצה המדינית. לא מי יודע מה בצמרת או בכירים בזרוע הצבאית, אבל בכל זאת גם על זה נדווח. התכלית שנסראללה מבין או שנסראללה חושש ממנה היא הנעת האוכלוסייה. החשש בחיזבאללה, והם נתנו לזה ביטוי בשבוע שעבר, שישראל פועלת כעת להניע אוכלוסייה, כמו בעזה, מדרום לבנון, צפונה, הם מייחסים דברים שאמר לכאורה אלוף אורי גורדין, שכך יקל עליו לבסס רצועת ביטחון קצרה, דקה, בתוך דרום לבנון, לבנון, לכן נסראללה מנגד, ראינו את זה מאז, התקיפות אתמול, יום ראשון, לרמת דוד, לקריות, שמענו את שייח נעים קאסם שאמר, ככל שתימשך המערכה ללא גבולות מספר העקורים הישראלים, לכן כבר אנחנו רואים שהאש מגיעה כבר לצפון השומרון, כל המטרה של נסראללה למנוע מישראל להצליח למוטט לו גם את היכולת לשלוט באוכלוסייה בדרום לבנון, בעיקר במרכז הדרום, שם גם מרבית כוח האש שלו, שעליו פועל צהל כעת. כן, הלל, יש לנו עוד עדכונים על האזעקות שנשמעו לפני כן. זמן קצר בשומרון? אז אנחנו מדברים בעיקר כרגע על ירי לאזור השומרון וגם השרון. ממה שאני מבין, יש מספר נפילות בשטח A, ואין נפגעים, נכון לרגע זה, גם אין נפגעים ישראלים, לא התקבלו קריאות הנפגעים למגן דוד אדום, אבל כן יש מספר מרחבים עם פטריות אשן, בעיקר בשטחים פתוחים, ויוצאים לסרוק. סך הכל גם מעדכנים כרגע אצל כוחותינו ש-800 יעדי חיזבאללה הותקפו משעות הבוקר, ולאח אני אומר, לא סוף פסוק, ייתכן מאוד שאנחנו נראה עוד התקפות גם בשעות הבאות, אבל השורה התחתונה לגבי המטח האחרון, ללא נפגעים.